שוב אנחנו יחד, שלום הרב בן פורת. עליך שלום. אז אנחנו קיבלנו הרבה תגובות ותכף אנחנו נציץ בדפים של שאלות. הזמן קצר, המלאכה מרובה. אבל מי שחלק עוד לא ראו, התוכניות רצות הלוך ושוב, אז מי שלא ראה את התוכנית הראשונה שבעצם הצגנו את הנושא של גיגול נשמות, התחלנו לגעת בנושאים של מיסטיקה, יש כבר הרבה תגובות, רוצים לשמוע עוד על מיסטיקה, ננסה להתרכז בנושא הזה של גיגול נשמות. אז אולי נעבור ישר לשאלה הראשונה, ונראה, שואלים פה מישהו, מה הסיבה שנשמה אחת ירדה לעולם בגוף שסובל בעולם הזה, ואחת ירדה בגוף שנהנה מאושר רוחני או גשמי או ביחד? דיברנו על זה קצת בתוכנית היודעת, מוסיפים פה מבריאות ומיופי, יש אדם שנולד בריא, יש אדם שנולד יפה, למה אחד יוצא לו להתגלגל ככה ואחד ככה? כל נשמה עוברת מגוון תפקידים, מגוון של אפשרויות, כדי להשלים את עצמה בצורה אופטימלית. בכתבי אריזל יש עוד הסבר. ההסבר הוא כך. שאלה מפורסמת, אחת השאלות הקשות ביותר בכל פילוסופיה, אותו דבר ביהדות, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. כן. נכון? בתלמוד יש תשובה, צדיק ורע לו, זה צדיק בן רשע. רשע וטוב לו, זה רשע בן צדיק. מה הפירוש? וכי אדם סובל לחיית אבותיו. מבואר בספרים ככה, בן זהו בן של עצמו. כן, אדם הוא בגלגול הזה צדיק, אבל בגלגול שעבר הוא היה רשע. הוא יורד כאן לעולם הזה כדי לשלם את החטאים שעשה בגלגול הקודם ולקזז, לקזז את העונש. הנשמה שמשלמת כאן את העונש זאת אותה נשמה שהייתה אז, בגוף אחר, במשפחה אחרת, במדינה אחרת, אצל הורים אחרים, זה לא רלוונטי, זה אותי, יש לה רמר את המספר. יש לה מספר זהוי דיגיטלי. זאת אומרת, הנשמה היא אותה נשמה, הגוף משתנה בהתאם לצרכים ולתיקון. המדביר רבינו אבי הקדוש ככה. כולם יודעים, שאלת השאלות, בשואה נהרגו מיליון ילדים קטנים, אבל זאת לא השואה הראשונה שעברנו. חורבן בית המקדש השני, נהרגו הרבה יותר יהודים מאשר בשואה. זמן טיטוס. חורבן בית המקדש הראשון בזמן נבוכדנצר, לא פחות. מיליונים מיליונים בצורה הכי אכזרית. כותב בספר הגלגולים, רבינו הארי הקדוש, הלא מי שקרא תנ"ך יודע שבזמן התנ"ך עבדו אולי רוב הזמן עבודה זרה. התנ"ך לא כיסה ולא תיאר דברים. כן. רוב המלכים של יהודה, של ישראל, היו עובדי עבודה זרה, הם וכל העם אשר איתם. ומה קרה לכל אותם אנשים? מתו מיתה רגועה על המיתה. לא קרה להם איזשהו עונש. נכון? כותב אריזה, כשהגיע הזמן לחורבן בית המקדש, ירדו אותם נשמות מלפני 100, 200, 300, 600 שנה, לגופות של ילדים, והם עכשיו היו בני שנה, שנתיים, שלוש, אבל הם כבר ותיקים ותיקים בכדור הארץ. זאת נשמה שנפטרת מהעולם, היא לא ישר מתגלית לגוף אחר. יכול להיות שיש איזה פאזת השעייה מסוימת. לא, יכול להיות הפסק שנה ו-50 שנה ו-800 שנה. כשמגיע הזמן לפי חשבונות... נכון. אני מבין. ואז הנשמות האלה, כותב רבינו הרי הקדוש, ירדו לעולם הזה, ואותם ילדים קטנים שכולנו רואים ושואלים בחורבן הבית הראשון והשני, כמו שמסופר בקינות, נהרגו בצורה אכזרית, אלה אותם נשמות שחטאו בגלגול הקודם. כלומר, שאלת השאלות של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, בתורת הגלגול מקבלת את הפתרון השלם ביותר, האמיתי ביותר, לכן זאת תקרא תורת האמת. זאת לא צדיק בן רשע שמישהו שאל שאבות אכלו בוסר שלא יודע, הרשע זה אותו צדיק בגלגול הקודם. לכן זה כמו אבא ובן, כי הוא תוצאה של עצמו. והחשבון לחשבון התמשך, והתיקון חייב לעשות, אחרת השאלה הבאה שלנו, מה קורה לנשמה שבא לעולם הזה ולא תקנה? זה שאמרתי, מי לא תקנה עכשיו, או יותר מזה, לא רק שלא תקנה, היא הרסה וקלקלה. אז המינוס גדל. היא הרסה וקלקלה את עצמה, כן. היא תצטרך לראות עוד פעם, אבל לפני כן היא תלך לגיהנום. זה מושג מורפל שאנשים לא תופסים אותו נכון, אני אסביר מה זה. המושג גיהנום הוא שווה ערך, כמו בית חולים לגוף, כמו מוסך למכונית.
מה זאת מוסך למכונית? מכונית נפגעת בתאונה, פותחים, מרתחים, תופרים. אם תיכנס לנעליים של המתכת, חם לה, קר לה, כואב לה, שורף לה, נכון? אבל בסוף המכונית יוצא מתוקנת. כן. לא סתם התלבשו על מכונית. היא הייתה פגועה. מה זה בית חולים? בית חולים זה על פניו המקום הכי אכזרי בעולם. תופסים אנשים, חותכים אותם, דוקרים אותם, נכון? אבל למה? יש מטרה. כדי שיצאו מתוקנים יותר. הם הגיעו פגועים, גם אם לכאורה לא ראו כלום, הגיע גוף שלם, אבל בדיקות הראו שהם חולים מאוד. אז הכאיבו להם, ולפעמים מאוד מאוד, חתכו לאותם ויסרו אותם, אבל הכוונה של הצוות, וברוב הפעמים מצליחים, להביא אותם למצב טוב יותר. גיהנום זה דבר שווה ערך לנשמה. יש דברים שהנשמה פגמה בעולם הזה, והדבר ניתן לתיקון על ידי מהלך שנקרא גיהנום. כלומר, הנשמה סובלת, סובלת מאוד מאוד. אבל אותו סבל הוא נועד לתקן פגמים בנשמה שהיא עשתה במשך חייה. עכשיו, יש פגמים שהיא עשתה ולא ניתנים, זה תיקון. אבל הגיהנום לא יכול לעשות את הפוזיטיב, את התיקון. את התיקון, בוא ניקח למשל, עושים פה פיזיותרפיה. אחרי הבית חולים יש פיזיותרפיה. בית החולים יכל להשלים את העצם השבורה, אבל כדי שהרגל תתחיל ללכת, צריכים מכון לפיזיותרפיה. הבנתי, אז הגיהנום... ואז אחרי הגיהנום הנשמה תרד עוד פעם, כי עכשיו היא צריכה למלא את הבטריה שלה, את הריצ'ארג'ר. כלומר, עם מעשים טובים, להתקדם, לעלות, לעלות חזרה, להמריא, להביא את זה להשלמות, כי הנה האדם לא בא לעולם הזה, אומר מסילת ישרים, אלא בשביל העולם הבא. כל המציאות של ירידת הנשמה לגוף היא להגיע למצב משובח יותר, מושלם יותר, כדי שתוכל לחיות לנצח נצחים בעולם הבא. יש פשוט עומס של שאלות. הרב משתמש הרבה פעמים במושג של חליפות, אז שואלים פה, נשמה שירדת מספר פעמים לגופות שונים, מה הסיבה לכך? ואני רוצה להוסיף על זה עוד משהו קטן. האם יש קשר בין נשמות שמתגלגלות יחד גלגולים? זאת אומרת, קרבה משפחתית, או קרבה של ברית נישואים, או קרבה אפילו לשכן, סיטואציות שנתקלות, יכול להיות שיש לי קשר לגלגולים קודמים, ששתי נשמות באות לחליפות חדשות כדי לעשות איזה רנדבו חדש ביחד? זו שאלה מאוד, מאוד מורכבת, מאוד מורכבת. אנחנו נבדיל בין כמה דברים. יש למשל מה שכתוב בספרים על נשמה של איש ושל אישה. כתוב הנה כאן בספר שני לוחות הברית, שזה אחד מחכמי הקבלה, רבי ישעיה הרוביץ, והוא מצטט כאן מהזוהר הקדוש. למשל, הנשמה של האיש והאישה הם היו נשמה אחת. והם עברו תהליך של ניסור, דומה לאדם על מנת לבוא לעולם הזה ולהיפגש בצורה כביכול אקראית ירדיו, והיו לבשר אחד, כמו שכתוב, וגם לעתיד לבוא לעולם הבא, הנשמה של האיש ושלה יהיו אחדות גמורה. כלומר, אלה שתי נשמות שהיו אחת, וכמו פאזל שחותכים אותו כדי אחר כך לאחד אותו. זה מעניין מאוד. גם האיש והאישה היו נשמות שונות כאן בעולם הזה, התאחדו, חזרו למקור הראשון כדי להמשיך את הנצח. זאת אומרת, יכול להיות בחליפה שלי או של פלוני שיש רק חלק נשמה. זה רק מסוים. איש ואישה. בחור זכר או נקבה, לכן הם שלמות אחת. שלמות אחת. יש מושג של חלק נשמה שמתגלגל לעולם? עכשיו, הנשמה שהיא יורדת לעולם הזה, זה מבואר בעריכות בספר אור החיים הקדוש של רבנו חיים בן אתר בפרשת ויחי. כן. והוא שואל שאלה, למה מסופר בפרשת בראשית שאדם המבול חיו אנשים 700, 800, 900 שנה? כן. ואחר המבול גג 120, כשלמעשה 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה, כמו שאומר דוד המלך, למה? כן. הוא מסביר כך, בהתחלה הקדוש ברוך הוא ריט הנשמה שתגמור את כל הקדנציה, תגמור את כל התיקונים, אז זה צריך 700-800-900 שנה. אבל הקדוש ברוך הוא ראה שבן אדם בכלל שכח שהוא ימות, והעולם מלא רשע ופשע. לא תקנו, עשו תאונות. ולא רק שלא תקנו, הרסו את כל העולם, מלא הארץ חמאס, לכן אמר הקדוש ברוך הוא מעכשיו, תרדנה חתיכות קטנות. קטעים קטנים של הנשמה, כדי שגם אם זה יתקלקל, לא ירוס את הכל. משל, למה הדבר דומה?
כשמרכיבים מכונית לבית החרושת, כאן בונים את הגלגלים, כאן את המנוע, שם את הרדיאטור, כאן את המשול. אחר כך מביאים להרכבה. Mm-hmm. ובכן, מסביר האור החיים הקדוש. כל יום, לא סתם, כל יום יורד ניצוץ חדש של הנשמה. לאותו גוף, לאותו... כן, זאת לא הנשמה של אתמול. מעניין. הנשמה שלך היום היא לא של אתמול. קוראים לזה ניצוץ. ולכן בן אדם אומר, מודה אני לפניך. שיחזר בלילה אומר, אני מפקיד את הנשמה. הצורך בשינה, מסביר אור החיים הקדוש, הוא להחליף את החלקים. בשינה מחליפים חלק בחלק. ומוכניחים לך חלק חדש אותו תקן היום. כי קנת, לוקחים אותו, הוא כבר לא ירס אף פעם. למנוע את מה שקרה לפני המבול. שאנשים ירו לעצמם ברגליים, הרסו את הכל. ולכן החלק תיקנת הוא בפנים. עכשיו בא יום חדש. אם תיקנת היום, מוטב. אם לא, החלק הפגום הולך לכספת אחרת. אז אנחנו משתנים כל הזמן. אנחנו משתנים ולכן אנחנו מרגישים אחרת, חיים אחרת, הכל אחרת. אותו חלק פגום יכול להיות שנתן לך עוד בגלגול הזה למועד ב'. לחזור. כמו חלק שבנו אותו במפעל והוא לא יצא טוב, לוקחים אותו לתיקון נוסף. אם לא, צריכים התחה. ריג'קטים. התחה פירושו בגלגול הבא. אותם חלקים שלא תיקנת בגלגול הזה, תצטרך לרדת בגלגול הבא לתקן אותם, וזה כל חלקים של האישיות שלך. חלקים של האישיות שלך. לא של מישהו אחר. כל, עכשיו נבין, כל התורה והמצוות שבן אדם הצטווה בהם, וזה אחרת. לזכר נקיבות, מצוות אחרות, לנקיבה, לכהן אחרת, ללוי אחרת, נכון? בתקופות שונות, מצוות אחרות, חקלאי יש שם מצוות אחרות, נכון? כן, בארץ ישראל, בחוסר. זה פירושו שהוא צריך כרגע את התיקון הזה לנשמה שלו. זה, כל המצוות הם רק כלים, הם לא תכלית. כל מה שאדם עושה בעולם הזה, הוא תכלית לשלמות. פירוש, נסביר ככה. הפסוק אומר, בכל דרכיך דעהו, והוא ישר אורחותיך. והוא? יישר אורחותיך. אני אשאל שאלה פשוטה. בן אדם חי ביום 24 שעות. בוא תקרא אפילו אדם דתי. כמה מצוות עושה משך היום? רוב היום זה מה שקוראים פרווה. לא ככה, לא ככה, חופשי. יעלה לדעת דבר כזה? לא. אלא הפירוש, לאדם יש יעדים ויהודים, לא משנה איפה הוא, באזרחי, בצבא, כרופא, כנגר, בחקלאי. האם הוא עושה מלאכתו אמונה? האם הוא ממלא את תפקידו? זאת השלמת הנפש. אם כן, כל נשמה נזריקה לנקודה אחרת, מפני שבאותה נקודה עליה להשלים. יבוא חייל לבקו"ם. יום אחד ישלחו אותו לקורס טירונים, אחר כך ישלחו אותו לקורס תותחנים, אחר כך ישלחו אותו לקורס הנווטים, אני יודע מה שרוצים. כן. למה? רוצים להביא אותו למסגרת. אז אם הוא נועד להיות טייס, הוא יעבור איקס קורסים. נועד להיות איש קומנדו ימי, איקס קורסים. נועד להיות איש מודיעין, איקס קורסים. הוא עובר קורס, כשתפקיד להביא אותו לכאן. אם ירצו לתת לו קידום, להיות מבוא היום איזה אלוף פיקוד, ייתנו לו שוב קורסים מסוג אחרת, ברמה של מנהיגות, נכון? אבל השאלה, מה הוא עתיד להיות? זה יודע רק הרמטכ"ל או מפקד הבסיס וכדומה. Mm-hmm. ובכן, כל נשמה נועדה להגיע לאיזושהי שלמות, לכן היא נבראה כך. והיא אחרת משל... ואספר לך סיפור שמופיע בספרי חסידות. ספר רבי נחל. מסופר שפעם שאל תלמידו המובהק של הבעל שם טוב, המגיד מזריץ', הרב רבר מכנים אותו. שאל אותו שיסביר לו בזוהר, בספר שמות פרשת משפטים, כתוב, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. תורת המשפט. כן. אומר הזוהר, זה רזה דגלגולה. כאן מרומס סוד הגלגול. משפט מאוד סתום. מה זה קשור למשפטים? כן. בפרשת המשפטים כתוב, זה גונף ככה, זה חובל חוקים, ככה. חוקים, משפטים. זה משפט אזרחי. יבש, משפט. כן. אמר לו בעל שם טוב, ילך ליער פלוני, על הדרך אלמונית, שם יש מעיין, תסתתר על יד אחד העצים, ושם יסבירו לך את הפירוש של הפסוק. נו, הרבי אמר, עושים. הלך המגיד מזריץ' לאותו יער, חיפש את אותו מעיין, חיפש את אותו עץ, והסתתר. רשת תפס עמדה.
הנה מגיע איזה אדם עם סוס, אביר, זה היה מעמד פעם לפני הקדילק. מרצה. סוס אביר, רואים שהוא אדם עשיר, מגיע למעיין, יורד לשתות קצת מים, עולה על הסוס, הוא משאיר בדרכו. מה שהוא לא הרגיש, שארנק, תפוח, נפל לו. ארנק עם הרבה כסף נפל על המעיין, עשיר היה. אחרי כמה דקות מגיע אדם, הולך רגל, מה שקוראים המעמד הבינוני. מגיע למעיין, בא לשתות, ורואה את הארנק. הוא קח את הארנק, שם בכיס. מסתכל, תעודות, אין תעודות, אין סימן, אין כלום. אבדה, זאת אומרת, הוא מצא אבדה. אין נפש פיה, לוקח בכיס, הולך. וזה הכל הוא המגיד ממזרש, רואה מהצד? רואה מהצד. סצנה שלישית. מגיע איזה אדם מסכן, אני, אביון, בקושי סוחב את עצמו לבושו גרוטאות, יושב על המעיין, מוציא איזה לחם יבש, משהו אוכל, שותה, הולך בצד לשכב, לישון, כבר אין לו כוח. הוא עוד לא מספיק להירדם, הראשון חוזר, מסוס האביר, חפש את הארנק על יד המעיין, בעשבים, אין ארנק. פתאום הוא רואה שם בשיחים את הברנש הזה, נענע אותו, קום, קום! מה אתה רוצה ממנו? בוא, בוא, איפה הארנק? תביא את הכסף. אולי זה כסף, איזה ארנק. הוא אומר, בוא, נגמר הסיפורים, נגמר ההתאמות, חבל על הזמן שנינו, תוציא, תוציא. חוץ ממך אין אף אחד, הארנק נפל כאן, לא במקום אחר. הוא אומר, אני באמת יודע את הבר, איזה ארנק, איזה כסף. טוב, הוא התחיל, איך קוראים לזה? טלטולים. התחיל לחבוד בו. לחץ פיזי מתון. כן, כן. התחיל לחבוד בו, מתון, אחרי מתון הלך יותר מסיבי. בקיצור, פירק אותו. והוא מסכן. זב דם, בעצוע, הפך אותו, נער אותו. ההוא הלך בלי ארנק. וזה נשאר בלי עצמות. הגיע הערב, חוזר המגיד, אצל הבעל שם טוב, אמרו לו, רבי, הלכתי שם, אף אחד לא בא הסביר לי, חשבתי אבו איזה רב, הסביר לי את הפירוש של הזוהר. אמרו לו, ומה כן היה? אמרו לו, אני אגיד לך. בהתחלה בא איזה אחד עם סוס אביר, ונפל לו ארנק, הלך. אחר כך בא איזה בן אדם אחד, ככה, ממד בינוני, מצא את הארנק כשאתה הלך. אחר כך הגיע אחד שלישי, נבח, מסכן כזה. עוד לא הספיק להירדם, חזר הראשון, והפליא בו מכותיו לעצמו. זהו, מה זה קשור לכל? אבל בוא אני אסביר לך. שלושת האנשים האלה היו כאן בגלגול הקודם. הראשון היה חייב כסף לשני. ולא רצה לתת לו. היה חייב לו כסף, לא רצה. כתוב בזוהר, כתוב פירוש הגרא למשלי, אם בן אדם נשאר חייב לשני, פרוטה, פרוטה, בעולם הזה, צריכים לחזור לגלגול לשלם לו. שניהם, גם זה שגנב וגם זה שנגנב, גם זה שחייב וגם זה שחייבים לו. אם כן, נחזור. הראשון, חייב כסף לשני. היה ביניהם משפט. השלישי, הוא היה הרב של העיירה, הוא היה הבורר. אז הם הלכו אליו למשפט. הוא עשה עבודתו לא ברצינות, לא בירר טוב את הנושא, תייח דברים מה שנקרא, והחליט שהראשון לא חייב. הוציא אותו זכוי למרות שהוא היה חייב. נגזר על שלושתם לרדת לעולם. הראשון שאיבד את הכסף, החזיר אותו לשני. הראשון איבד, השני מצא, קבית. נסגר העניין, כן? אבל מי אשם בכל הצרות? השופט. ההוא שהיה הרב של העיירה, ולא עשה עבודה טובה. חקרת ודרשת את היתם כתוב בתורה, היה צריך למצוא את הדין עם הראשון. במקום לברר עד תום, אז הוא קיבל את המכות, קיבל את העונש שלו. זהו ירד לעולם, קיבל את העונש על חטא, על עוון, על חוסר שיפוט אמיתי שהיה לו בעולם הזה. ועכשיו הבנת אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, שאדם שהיכה ושהוכה, שגנב ושנגנב, דר עזה דגלגולה. הכל יתגלגל ויבוא. אני שמעתי על איזה מישהו מבני ברק, שפעם תפס לשני חבצים, בוא, בוא, בוא מהר, והם לא הבינו מה הוא רוצה, אז הוא צעק לפינת הרחוב על איזה אוטו שהמיץ חפצים באמצע הלילה,
אני מוכל לכם, אני סולח לכם. והאוטו המיס את כמה רעיתים ונסע. שאלו את השני החבצרים, את הזקן הזה, תגיד לי, מה היית צריך? אמרו, תראו, אתם מדים, הם גנבים. אני לא אכפת לי, גנבו לי כמה רעיתים משנים מהבית. רק כשאני אחזור עוד פעם בגלגול בשביל לקבל את זה חזרה, לא רוצה, מחלתי להם כבר עכשיו, אפשר לתקן. נכון. הזמן קצר, אני רוצה עוד לתפוס שאלה אחת או שניים ברשותך. במקורות היהודים שואלים, במקורות של הספרות היהודית, של התורה, יש דוגמאות לגלגול נשמות? כן, כן, יש הרבה. רבינו הרי הקדוש בספר הגלגולים, הוא כותב מה היה כל אחד בגלגול. על התנאים, על המוראים, על הנביאים, כל אחד זה גלגול. הרי הקדוש אמר לגדול תלמידיו, תלמידו המובב ביותר, רבינו חיים ויטל, מה היה בכל הגלגולים, מעצם הנשמה שלו ירדו פעם ראשונה בעולם. מה הוא היה ואיפה הוא היה ומה הוא עשה. תורה הכי מדוקה. שאלה שנוספת שחוזרת מהרבה צופות צופים, כשנשמה מתגלגלת בהרבה חליפות, הרבה גופות, מגיע הזמן תחיית המתים, באיזה גוף היא תצא? זה, יש איזו אינפורמציה? התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. אדם שיש לו הרבה חליפות בארון, ומגיע איזה חתונה, איזה דינר, איזה אירוע חשוב, איזה בגד הוא מוציא מהארון? את הכי יפה, נכון? כן, בגוף שהגיע איתו לתיקון היותר שלם, אם הגוף הזה יוצא, פשוט זה בגד הכי תקין. מצוין. יש מתקשרים, היפנוזה, סיאנסים, דברים נוספים בעולם, כתוב חוכמה בגויים תאמין, יש איזה יתרון מסוים, אנחנו שמענו הרבה דברים גם היום, גם בתוכנית הקודמת, בחשיבה, המבואות, המקורות ביהדות. סיאנסים, אני מבין שאסור לפי תורת ישראל. הרבה דברים אסור, אבל זה שזה אסור, פחושו שאסור לנו לעשות את זה, אבל זה לא אומר שזה לא נכון. כי אותו סטיבנסון שהזכרנו מהספרות האמריקאית, כן, יש הרבה אנשים, דוגמאות ו... זה... אסור לנו לעשות סיאנסים, אתה יודע למה? כי זה מציק לנשמה. הנשמה לא אוהבת את זה. אז יש לנו משהו מצוין, כדי לא להציג לנשמה, כיוון שמה נגמר, אז יש לנו את חנן לדרמן שיעשה משהו מצחיק לנשמה, משהו בנושא הזה. היום אני יורד למטה, אני רואה את השכנה שלי, מטילדה, נכנסת לתוך חבית ורוצה להתגלגל מרחוב ז'בוטינסקי לרחוב רוטשילד. אמרתי לה, מטילדה, תגידי, מה, תשתגעת? מה את עושה? היא אומרת לי, ראיתי תוכנית על גלגול נשמות, החלטתי לעשות מעשה, לשנות את המזל שלי. אני אתגלגל מז'בוטינסקי לרוטשילד. אמרתי לה, מטילדה, מטילדה, אבל מה יצא לך מזה? אמרה לי, וואלך, לא יודעת. לך, תדע, אולי אני אגיע לרוטשילד, אני גם כן אהיה מיליונרית. גלגול נשמות זה עסק מטעה. כלומר, מה שאתה רואה זה לא בדיוק מה שאתה רואה. כלומר, אתה רואה, אבל אתה לא בדיוק רואה. למשל, בן אדם רואה ג'וק. מה אתה יודע? מה אתה מבין? זה יכול להיות סבא שלך. מה אתה זורק עליו כפכף? רבותיי, גלגול נשמות זה עסק רציני. לא כל אחד שלובש גלבי הלבנה ומגלגל עיניים מבין בגלגול נשמות, אה? כך זה, היום זה מקובל, שכל אחד קורא לעצמו מקובל, וזה לא מקובל עליי, לא מקובל עליי. כך זה, היום כל אחד עם זקן סבא נהיה בבא, זה לא בסדר, רבותיי, מה זאת אומרת? כל אחד קורא לך בחור של הגרב, בחור של הגבינה, בחור של הסוליה, בצ'קים, במשכורת, חוץ מלקרוא עליך את הארנק, הוא לא קורא עליך כלום. כל העסק הזה של הגלגול נשמות זה מעניין, אה? זה מרתק, מיסטיקה, קבלה, חזק, קבלה, דברים מעניינים, נשגבים, נשמות. מצד שני, חביבי, זה רציני. וואלק, צריך לדפוק חשבון. רגע, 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 שנייה, שנייה, שנייה. אין יותר את הקטע של אכולו שתקי מחר נמות? מה זאת אומרת? רגע, מה? אין יותר הפקרות? אין יותר שחיתויות? ממה מתפרנסים? ממה מתפרנסים? ישנם כל מיני סוגי גלגולים. תארו לכם, דוגמנית גבעולית, בקושי שוקלת 900 גרם מתגלגלת בתוך פרה. איזה תסכול, לך תעשה עכשיו דיאטה. תארו לכם, אדם שסובל מגזים צריך להתגלגל בתוך בקבוק טמפו. תארו לכם, צמחונית צריכה להתגלגל בשוארמה. תארו לכם, תימני צריך להתגלגל בגפילטה פיש, זו מלחמת אחים! מלחמת אחים! הכי נורא זה להתגלגל בתוך החיה, למה? כל החיים לחיות באי ודאות. בן אדם מגיע לעולם כדי לבצע משימה. אם הוא לא ביצע את המשימה, הוא מתגלגל שוב ושוב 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 ושוב. קחו למשל דוגמה. יונה דואר שצריכה להעביר את הדואר, ובדרך היא נזכרת שהיא שכחה בכלל לאן היא צריכה להעביר את הדואר. לא זוכרת איך קוראים לה, היא כזאת, היא מבולבלת, היא נמצאת בקומה מחשבתית, היא כזה מבולבלת, היא... בערפל היא לא... היא נראית כמו איזה מישהי שמחפשת כבר שבוע שירותים, היא לא...
לא זוכר. היא נראית כמו איזה מרגל שתפסו אותו בשקר. זה לא נעים, איפה החבילה, רחוב שנקין. אני לא זוכרת. להסביר מה זה גלגול נשמות זה קצת קשה. קחו למשל דוגמה. אינסטלטור, צריך לתקן את השירותים. רץ, מבצע את המשימה בבית הלקוח, מבצע, מתקן, מסדר, מסדר. מגיע הביתה, רוצה לישון, פתאום טלפון. טרטר, הלו, יוסי, זה מטטף. שוב חוזר לבית הלקוח, מבצע את המשימה, מתקן, מסדר, מסכן, מסכן. חוזר הביתה, רוצה לישון, פתאום טרטר, הלו, יוסי, זה מטפטף. שוב חוזר לבית הלקוח, מתקן, מסדר, מתקן, מסדר. חוזר הביתה, רוצה לישון, פתאום טרטר, הלו, יוסי, זה מטפטף. שוב חוזר לבית הלקוח, מתקן, מסדר, מסדר. חוזר הביתה, רוצה לישון, טרטר, הלו, יוסי, זה מטפטף. שוב חוזר לבית הלקוח, כל הזמן מתגלגל, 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 אין לה בן אדם מנוחה כל היום, מתקן כמו רצון במאה מטר, מתקן, מתי יהיה לזה סוף, וואי, אין לי כבר גור. וכאן אנחנו ניפרד הרב, יש לנו עוד מפגש בשבוע הבא, בנושא שהרבה שאלות באו, נושא אקטואלי, וכבר אני מוסר פה לצופים ולצופות טיפים שיכולים לשלוח שאלות, נושא של חינוך. אנשים רוצים, טוב, סיאנסים, כל מיני מיסטיקה, יש בעיות בהורות, אנחנו ניפגש בנושא הזה. ושוב פעם, אני מזכיר לכם, על המסך רצים מספרי הטלפון, התאים הקוליים שלנו, תתקשרו, תזמו המשך של קשר, ואנחנו נחזור אליכם. עד כאן. תודה.